שלום חברים, אם אתם צופים בסרטון הזה, כנראה שמישהו שאוהב אתכם רצה לעשות לכם טוב. אותו אדם רוצה שגם אתם, בדיוק כמוהו, תוכלו לקבל הטבת מס של כמיליון שקל בעת קבלת פנסיה מקופת הגמל שלכם. התהליך הזה נקרא קיבוע זכויות. שמי ניר קשדן ואני מתכנן פרישה. אני עוזר לאנשים שרוצים להתחיל לקבל קצבה חודשית או סכום חד פעמי במינימום מס מקרן הפנסיה שלהם. עכשיו תבינו, אתם לא צריכים להתמודד לבד מול חברות הביטוח ורשות המיסים על מנת לקבל את הטבות המס שאתם זכאים להם. לכן אני מזמין אתכם לדבר איתי. מספר הנייד שלי הוא 052-8373-905. אני ממליץ לגברים לקראת גיל 67 ונשים לקראת גיל 62 להתחיל להתעניין בנושא גם אם אתם עדיין עובדים ולא מתכוונים לפרוש בקרוב מעבודה. מחכה לשמוע מכם. ביי!